לא, זה מדינת משטרה פה, אני נשבע לך, זה רפובליקת בננות מיובשות. מה זה? למען השם, את מי יכלה לתקוף בשש לפנות בוקר? מה זה? סבתות עוד ישנות. שוקי, תקשיב שנייה. לא, לא, אני ממש לא מבין. אני לא מבין איך לילי גולד, השברירית, הגוזל, המתוק הזה, יכלה לתקוף. קוף. אמא דירים, קרין, מה קרה? מה קרה? מה נראה לך קרה? אני לא מבין מה קורה היום. את יודעת, את עם בוקס בעין, לילי תקפה מישהו? לילי תקפה, כן. לא. אז זהו שכן. זאת את? התלונה? מה נראה לך? שאני אעבור על זה בשתיקה? לא, לא, היא משוגעת לגמרי החברה שלך. מג'נונה, קוקו לוקו לגמרי. רגע, לא, לא, רגע, קרין. זה לא יכול להיות. לילי, את מדברת, לילי ממש פינס. היא אריסטוקרטיה בהתגלמותה, בחיים שלי לא ראיתי מישהו כל כך קלאסית, כן, כל כך... כן, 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 מה אתה אומר? אז החברה האריסטוקרטית הקלאסית שלך לא רק מאשימה אותי שאני קראתי את הסרט פורנו של הבת שלה, היא גם הביאה לי בוקס בעין!